אמרנו 10. לא, אמרנו סביבות 10. מה זה? זאת עדן, בדודה שלי. עדן, תגידי שלום לאלין. שלום אלין. אמא שלי הכריחה אותי לקחת אותה איתי לאן שאני יוצאת, אז אמרתי לה שאני הולכת למסיבה. אנחנו לא יכולות לקחת אותה איתנו. אפשר, אפשר, היא מרוכזת רק באייפון, שהיא בכלל לא תשים לב למה שקורה סביבה. הנה, תסתכלי. עדן, תגידי שלום לאלון ועידן. שלום אלון ועידן. הבאת כובעי גרב? יותר טוב. מה זה הדבר הזה? רצית שאני אביא כובעים. כובע גרב, מה אני אעשה עם הדבר הזה? הבאתי אחד גם בשבילך. תגידי לי, כמה את מטומטמת? אנחנו הולכות לגנוב טופס, לא לתצוגת אופנה. אם אנחנו קובעות בשעה 10, תגיעי בשעה 10. טוב, יודעת מה עשית מספיק. יש לי פתק החלפה אם לא אהבת. וואי, שמעי, יש כאן סרטון שכולם משתפים. אומרים שזה מטורף. די, אני חייבת לראות את זה. את והשטויות שלך. טוב, אם זה שווה צפייה, תביא לי לראות גם. אלין? אלין! נו מה? נו מה עכשיו? אלין!